תודה רבה. הודות להרצאות הקודמות, גם להרצאתו המאלפת של פרופסור בן עמי, והודות להרצאתו של פרופסור לסקר, אני אדלג על הרבה דברים שהייתי צריך להגיד, אבל אם כי יש לי הרבה יותר נקודות ממוקדות ששאבתי מהארכיונים הצרפתיים על התקופה הזאת, וגם מתוך המחקרים הרבים שנעשו ב-20 השנים האחרונות על היחסים בין צרפת לספרד על ידי בעיקר היסטוריונים צרפתיים. אבל אחד המסמכים החשובים ביותר למלחמת העולם השנייה, אני אצטט ממנו הרבה, וגם אתן משהו שיחזק את ההשערה שהזכיר פרופסור לסקר. זהו החיבור שכתב הקונסול הצרפתי בטטואן, שהגיע לטטואן אחרי קריירה עשירה מאוד בפרוטקטורט הצרפתי. הוא הגיע לטטואן בנובמבר 1944 כקונסול צרפת בטטואן, ובקיץ 1945 הוא חיבר מעין מסה מתועדת היטב על מעמדם של היהודים בשלושת האזורים, והשווה בין התנאים של היהודים בשלושת האזורים, בטנג'יר, באזור הספרדי ובאזור הצרפתי. אני מפרסם יחד עם עוד הרבה מסמכים שלא ידועים על מלחמת העולם השנייה ועל מעמדם של יהודי מרוקו במלחמת העולם השנייה וכל הסבל שהם סבלו. אני אפרסם את זה בתוך הספר שעכשיו סיימתי לכתוב, שאני מקווה יתפרסם עד לסוף השנה הזאת. ספר שמבוסס על אלפי מסמכים של האמריקאים בעיקר וצרפתים שדיווחו גם בפרוטקטורט וגם דיפלומטים על מה שקרה כמעט יום יום, מה שקרה ליהודי מרוקו ובמרוקו בכלל. אבל בעניין האזור הצרפתי, בעניין דוברי החקתיה בטטואן, לראצ'ה, אל כסל כביר וגם טנג'יר, תנוח דעתכם, אלה עניינים סצצ'רניים או טרגיים לחשוף בהרצאתי. סיימתי זה עתה אם כך את הספר הזה, ותיארתי בתרדיפות את מסע האימה, את הפרעות של יהודי מרוקו. כל הסבל הזה לא היה למזלם ולמזלנו של יהודי הצפון, לא היה חלקם, כל מסכת הזאת לא הייתה חלקם. יהודי הצפון לא נדרשו להסיר על רכושם והונם, ולא הייתה תוכנית להפקיע את הונם ולמנות אפוטרופסים לחברות שלהם. הם גם לא היו צריכים לשחוט פרים כקורבנות חסות ליד ארמונות הסולטן כדי להתחנן לתמיכתו ולהגנתו מפני חוקי הגזע של ממשלת וישי שיוחלו על יהודי מרוקו. הדבר העיקרי שהשתנה בטנג'יר מבחינת היהודים אחרי שספרד השתלטה על האזור הבינלאומי של טנג'יר בשלושה בנובמבר 1940, צריך פה להבחין בין כניסת הצבא הצרפתי הספרדי ביוני 1940, ועדיין ספרד כיבדה את המעמד הבינלאומי, לבין הסיפוח שהיא סיפחה את טנג'יר בשלושה בנובמבר, אחרי שראתה שהדרישות שלה לא נענות, לא מצד צרפת ולא מצד היטלר וכו', כפי שנאמר. וכן, הדבר העיקרי שהשתנה הוא שעל פי עדותו של הקונסול הצרפתי שכתב, שהכיר טוב מאוד את המצב הן בטטואן והן בטנג'יר, תוך יישום הדהיר, אז הוא מתאר מה השתנה בעיקר במעמד של יהודי טנג'יר אחרי הסיפוח. תוך יישום הדהיר מן ה-16 בפברואר 24 ועד הקהילה היהודית של טנג'יר כולל 15 חברים הנבחרים לשלוש שנים.
כל היהודים המרוקאים, או שמקורם ממרוקו, בני 20 שנה ויותר, בוחרים ונבחרים. יישום הדהיר מוטל מאז 1940, מאז שספרד השתלטה בכוח על טנג'יר. הנציב העליון, הספרדי בטיטואן, מינה במקום הוועד הנוכחי, שמועד כהונתו הגיע בלאו הכי לקיצו, מועצה בת 6 חברים שהתמנו על ידי הרשויות הספרדיות ולא נבחרו. חברי המועצה נבחרו מבין היהודים המרוקאים להוציא כל בעלות אזרחות שונה. המועצה הזאת אינה מחשיבה את עצמה כנציגה חוקית, כנציגה חוקית של הקהילה, היא מסתפקת בטיפול בעניינים שוטפים ובאופן זמני בציפייה להחזרת המשטר החוקי. הדהיר מיום 16-24 העניק לוועד סמכויות רחבות ביותר. המפעלים החברתיים והתרבותיים נוהלו במישרין על ידו או היו נתונים לפי כוחו, בתי יולדות, בתי יתומים, בית הזקנים, חלוקת סעד תקופתית בכסף או במוצרים, הפיקוח על בתי כנסת והאגודות היהודיות, הוועד הוסמך לפקח על הפעילות היהודית, בין במשל החשובים ביותר ניתן לציין את מפעל ההזנה וההלבשה של בתי הספר של קיח, המספק כל יום ארוחה חמה ומזינה ליותר משמונות יהודים, מעניק להם נעליים ובגדים פעם בשנה, את אגודת בוגרי בתי הספר של אליאנס המעניק לבני הנוער חינוך בתר בית ספרי באמצעות שיעורים והרצאות. מאז 1940 אגודה זו מנמנמת, בעצם היא לא פועלת. אשר לעדותו של הקונסול הצרפתי בעניין הזה של התמיכה היהודית בפרנקו וכל התנועה שלו. נכון הוא שיהודי טטואן והאזור הספרדי תמכו בראשיתה בתנועה של הגנרל פרנקו כתוצאה מיוזמתו של בגבדר שכיהן אז כנציג העליון. זה לא היה כלל כמו שהוא טען מתוך אידאל פוליטי. דבר זה היה בלתי סביר לחלוטין מצדם של יהודים. בגבדר שהיה זקוק לכסף, הרבה כסף, הוא שהעלה את הרעיון להטיל על הקהילה היהודית בטיטואן לשלם סכום גבוה. הוא הטיל מס על רכוש הנדלן בעיר או הכפר ועל ההון שהיהודים סברו במסחר. התעוררה כמובן התרגשות רבה בקרב בעלי העניין ופחד אחז בהם. אובדן עשתונות הוא יסוד דפות ומובן מאליו במלח. אז התערב בן ממן שהיה נשיא הקהילה, נציגו בטיטואן של הבנק היהודי חסן מטנג'יר. בתאום עם בעל הבית ומתוך מחשבה שלא יהיה עליו להסתער בבוא הזמן הצעד הזה, אלא להפך, הוא הציע לבגבדר שהבנק ייקח על עצמו את תשלום הסכום שהקהילה נדרש לשלם, וכך נעשה. בן ממן זכה להוקרה מטעמו של הנשיא העליון, והיות שכהן כנשיא הקהילה המקומית, כל אחיו היהודים הפכו תחת בגבדר לקדושים. זאת עדותו של הקונסול הצרפתי. עכשיו, אשר לשאיפות של, במילה אחת, לשאיפות של ספרד על מרוקו. השאיפות האלה התחילו לא בערב מלחמת העולם השנייה. בל נשכח שכבר ב-1859-1860 ספרד כבשה נתח מסוים ממרוקו באזור טטואן בגלל מלחמתה נגד הסולטן מוחמד בן עבד הרחמן והחזיקה בו במשך יותר משנתיים ורק הודות לתיווך האנגלי היא פינתה אותו תמורת הטלת כנסות עצומים על הכלכלה של מרוקו במשך שנים רבות. כך שהמרוקו היה הצייד הטבעי, הצייד הקולוניאלי הטבעי של ספרד מאז התקופה הזאת, והוא הפך להיות עוד יותר אזור שליטה טבעי עבורה, אחרי שספרד איבדה את המושבות שלה במלחמתה עם ארצות הברית ב-1898. ואז היא מקדה את ההתרחבות שלה והתפשטות שלה לאזור צפון אפריקה ובמיוחד גם למרוקו שראתה בה בהחלט. אבל צרפת גם כן התחרתה על מרוקו
והדירה את ספרד מכל השאיפות שלה, מה שלא ידוע, אבל נחשף לאחרונה שעוד ב-1904 נחתם הסכם חשאי בין צרפת לספרד שנתן לה, כדי שהיא תוותר על חלק גדול, על החלק החשוב במרוקו, נתן לה נתח בצפון מרוקו. כלומר, האזור הספרדי בצפון מרוקו נקבע לספרד לא ב-1912, אלא הרבה לפני זה. אחרי זה, אחרי שהוטל הפרוטקטורט, גם באזור הספרדי וגם באזור הצרפתי, צרפת וספרד המשיכו לשתף פעולה כדי לדכא את המרדים, את תנועות המרד של האוכלוסיות המוסלמיות שנלחמו בשלטון הקולוניאלי. קודם כל, ב-1923 עד 26, צרפת וספרד דיכאו את מרד רפובליקת הריף של עבד אל-כרים, ואז גם ספרד כפיצוי קטן על עזרת צרפת נתנה לה חלקים, אמנם קטנים, אבל חלקים מתוך האזור הספרדי שהיו, עברו לשלטון, כביכול ניתנו לה באופן זמני, והתחייבה להחזיר אותם לשלטון ספרד, אבל צרפת מעולם לא עשתה זאת, במיוחד בגלל התנגדות נוגס הנשיא העליון הצרפתי. אחרי זה, שיתוף פעולה נוסף היה בשנות ה-30, כאשר ב-1931 עד 33, צרפת המשיכה את מפעל הפסיפיקציה שלה בדרום מרוקו, ובמיוחד באזור שהוא היום מאוד בחדשות, שהיה שייך למרוקו במאה ה-19, באזור איפני וריו דה אורו, כלומר שהסחרה המערבית של מרוקו, שיש עליו כל כך הרבה סכסוך עם אלג'יריה. אם כך, מה המוקד של ההרצאה שלי? אחרי שוויתרתי על כל התהליכים שהביאו למתיחות הזאת. המתיחות היות, דבר חשוב, ב-1935, אחרי שספרד עזרה בעצם לצרפת לדכא את להשליט את שלטונה בדרום מרוקו, צרפת התחייבה להעביר לספרד את תפקיד האדמיניסטרטור של טנג'יר, כלומר בעל הבית בעצם בספרד, אבל צרפת התקשתה לעמוד בהתחייבותה, ובמיוחד מי שהתנגד יותר בעקשנות יתרה זה היה גנרל נוגס, הנציב העליון הצרפתי בצורה, כי בכל זאת טנג'יר היה אזור אסטרטגי מכל הבחינות, במעבר לים התיכון, לאוקיינוס האטלנטי, והוא התנגד בעקשנות וגם לא רצה להחזיר אפילו פיסת קרקע אחת לצרפת. בגלל זה במלחמת העולם מאז 1940 עד 1945 הייתה מתיחות עצומה בין שני האזורים הקולוניאליים בעצם, בין האזור הצרפתי לבין האזור מה שמעניין אותי זה איך המתיחות הזאת התבטאה. המתיחות רק תתן הדגמה למתיחות הזאת שהביאה לחשדנות עצומה בין שני הצדדים, בין צרפת לספרד. ב-1942, האחראי על החינוך הצרפתי בצפון מרוקו, בטנג'יר ובטטואן וביתר הערים, העלה רעיון להקים מרכז ספורט מודרני עבור בתי הספר של טנג'יר, הצרפתיים של טנג'יר, שרוב התלמידים בבתי הספר הצרפתיים היו זרים ולאו דווקא צרפתיים. ואז אחדים מהראשי הפרוטקטורט התלהבו
מהרעיון, בהחלט זה יתקן. אבל לראש הלשכה של נוגס, של הנשיא בן-גוריון, כתב, צינן את ההתלהבות. מרכז הספורט, לבד מכך שהוא דורש הוצאות עצומות, 2,500,000 פרנק, זה היה, יכולות להיות לו השלכות פוליטיות ודיפלומטיות. אכן, יש לחשוש שארגון חדש זה ימשוך יותר מדי תשומת לב בקרב הספרדים, ויביא אותם להאמין בכוונות אימפריאליסטיות חדשות מצידנו. במקרה זה, תגובתם של הרשויות המקומיות כלפי הצרפתים החיים בטנג'יר, יכולה להתחולל בתחום החינוך הציבורי ובתחומים אחרים של הפעילות הצרפתית בטנג'יר. כלומר, החשדנות הזאת הביאה גם למיתון ולא לפגוע ולא להקים בגלל המעמד החשוב של ספרד, גם במלחמת העולם השנייה, שהיטלר חיזר אחריה, וגם איטליה חיזר אחריה, שתצטרף למלחמה, בעוד שדווקא צרפת עשתה הכל כדי שתישאר בניטרליות, אבל בכל זאת, כפי שנאמר, הניטרליות הייתה אוהדת, זאת הייתה ניטרליות מוטה ולא ניטרליות. עכשיו, מה קרה? המתיחות הזאת באה לידי ביטוי גם במוסדות היהודיים של, בעיקר בבתי הספר של כיח בצרפת. מאז 1912 היה ניסיון של ספרד לערוך היספניזציה של בתי הספר כולם, ובמיוחד בתי הספר של כיח, שכל תוכנית הלימודים שלהם הייתה צרפתית, ובוודאי קצת עברית ועברית קלוקלת. אבל ההיספניזציה הזאת, הם לא עשו את זה בברוטליות, אלא לאט לאט, בהדרגה, תוך הזרמת כספים לתקציבים, שינוי כל שנה קצת תוכנית הלימודים, להכניס יותר ויותר, יותר ויותר ספרדית במקום צרפתית, והצליחו בזה עד ערב המלחמה. מה קרה במלחמת העולם השנייה? בתי הספר של כיח עדיין היו קיימים ופעלו, אלא בגלל יוקר המחיה וירידה דרסטית של ערך הפרנק הצרפתי, המשכורות של המורים והמנהלים של בתי ספר כיח בעצם הביאו אותם לפת לחם. לא, הערך של 3,000 פרנק הייתה המשכורת של מנהל בית הספר. עם 3,000 פרנק בקושי 500 פסטה, הם אפילו לא יכלו לאכול למחייתם, בלי לדבר על כל היתר הוצאות, כולל דיור וכו' וכו'. והם צעקו, באו, אז לא הייתה, הייתה בוודאי נציגות של כיח בקזבלנקה, בראשותו של תג'ורי, אבל מי שהעביר את הכספים לתג'ור מלבד הפרוטקטורט, הייתה גם כיח, אבל כיח שותקה בפריז. לפני כן כיח ישבה בוישי, במשרדים של וישי, כדי להגן עליה מפני זה, אבל עם הפקעת הרכוש היהודי, גם הופקע כל הרכוש של אליאנס על ידי וישי, ובעצם היא הפסיקה את הפעילות החינוכית שלה, מפני שהמנהלים שלה כבר לא היו יהודים ולא היה אכפת להם החינוך, אלא בעיקר השתלטו על כל הרכוש הקרקעי וגם כל החשבונות שלה. ולכן מנהלי בתי הספר שהגיעו עד פת לחם, הדרך היחידה לנסות לשפר את זה, פנו לקונסולים הצרפתיים שישבו בלרש, בטטואן ובטנג'יר, והם תיארו בדרמטיות רבה את כל את המיזריה הזאת, את הדלות, את העוני של, וכל פעם השלטונות הצרפתים הבטיחו לשפר את מצבם, אבל המצב הזה נמשך
עד 1900, רק ב-1944, כמעט כל שנות המלחמה, מ-1940 עד 1944, הם חיו ממש במשכורות רעב, ורק אז, ב-1944, המנהלים והמורים של בתי ספר כי"ח הגישו עצומה, כולם, 73 מורים ומנהלים וכולי, וגם מורים זמניים, הגישו עצומה לנציגות של כי"ח בקזבלנקה, ודרשו מהם, אנחנו עוזבים את תפקידנו בצפון מרוקו, נא לדאוג לנו למשרות בבתי הספר של כי"ח באזור הצרפתי. רק אז, והעצומה הזאת הגיעה גם לפרוטקטורט, רק אז, סוף סוף הדיונים הביורוקרטיים שהתקיימו במשך שנים בין רשויות הפרוטקטורט, הסכימו להעלות את משכורתם ב-150% כדי להרשות להם, ואז בתי הספר המשיכו לעשות. כדי להדגים את העניין הזה של הסיפוח האיטי של בתי הספר של כי"ח ושל תוכניות הלימודים של בתי הספר של כי"ח על ידי הספרדים לטובת הספרדים, אביא רק את הדוגמה של בית הספר בטטואן. תתנו לי רק להתמצא בדפים שלי. זה מעניין מאוד, זה מעיד על מה שקרה ב... כן. במכתב מן ה-19/12/1941, ששלח קונסול צרפת בטטואן לשר ומזכיר המדינה בממשלת וישי, הקונסול פנה ישר לשר החוץ בממשלת וישי בעניין בית הספר. למה? מפני ש... לא היה, כבר אליאנס לא תפקדה, הוא לא יכלו לשם. והוא כותב לו, מר הררי, המנהל החדש של בית הספר של כי"ח, בא לביקור בקונסוליה. הוא עשה עליי רושם חיובי ביותר, הן מפת האינטליגנציה שלו, הן בחדות שכלו, לבושו והתנהגותו. הוא העיד על מסירותו להפצת התרבות הצרפתית. הוא קיבל את ניהול בית הספר, אחרי תקופת הביניים הארוכה של מר לוי, קשיש בעל כוונות טובות, אך חלש אופי, אשר מסיבות של השגת שלווה, נתן לאופי הצרפתי של ההוראה בבית הספר להיחלש לאט לאט. 7 מורים ספרדיים שמקבלים משכורתם מן הנציב העליון הספרדי, עושים מה שבא להם בבית הספר, לא שתהיה אל המנהל עליהם כל מרות. 7 מורי כי"ח נאבקים תוך מאמצים אדירים, כדי למנוע את ההיספניזציה של בית הספר. המנהל החדש מאמין שיהיה אפשר, תוך התמדה רבה והפעלת טקט רב, להחזיר את המצב לקדמותו. כשהגיע לבית הספר, באו אבל, הנה כבר ביום הראשון שהגיע לבית הספר. כאשר הגיע לבית הספר, באו מפקחים מטעם השלטון הספרדים לערוך בדיקה בבניין בית הספר. הם לא עשו בדיקות כאלה בבתי ספר אחרים. השתלטות הרשויות המספרת על בית הספר תיבלם בסופו של דבר, משום שהבניין הוא רכושה של כי"ח. לבד מזאת, השפעתם של חברים עשירים בקהילה היהודית, השומרים על הרגלים של הערכה וכבוד כלפי צרפת, יכולה לפעול לטובת המגמה שמר הררי מעוניין לקדם. הוא שאל אותי בדיסקרטיות אם הוא יוכל לסמוך על תמיכתה הכספית והמוסרית של כי"ח. עניתי לו, אינני יודע באיזה אופן השתנה מעמדה של ארגון זה בצרפת. אודה לך רבות, הוא פונה לשר החוץ, להוד מעלתו, שיואיל להודיע לי אם אוכל להותיר בליבו תקווה כלשהי בעניין תשובתה של כי"ח או של שירות בתי הספר. מה קרה במשך, כן, זה בתחילת המלחמה. מה קרה בסופה? בבית הספר. מה קרה מאז בבצר בטואן עד לסוף המלחמה בקיץ 45. גם פה עדותו של רוברט לומר, שהיה כאמור קונסול צרפת מאז נובמבר 44, רבת משמעות. כך הוא כותב בחיבור שלו על מצב היהודים במרוקו באותו זמן.
כיום בתי הספר של האליאנס מנוהלים בטטואן בידי מר הררי, מורה מצטיין אשר יחד עם אשתו משפיע השפעה מבורכת על הכשרת הנוער היהודי. בני הזוג הררי, שהם מאוד סימפתיים וברוכי כישרונות בהוראה, משיגים תוצאות בבחינות סוף השנה, העולות בהרבה, דרך אגב, על אלו של בית הספר הצרפתי מוסלמי שלנו. אינני מתעלם מכך שבתי הספר של אליאנס מצהירים שהם סובלים מחוסר תקציב, דבר הגורם לכך שהם אינם יכולים להשיג את המיטב הדרוש בפעולותם החינוכית. לבד מזאת, קיימות תנודות בתקציבים המוקצים למוסד של מהררי, יהיה קל לקבל פרטים מדויקים על כך. אדון לומר, כלומר הוא מדבר על עצמו בתור קונסול, אדון לומר תכנן לבקר אצל מר הררי כפי שהוא נוהג כמעט כל יום עם מרנו, כן, מנהל בית הספר הצרפתי המוסלמי. אחמר, תקשיבו את זה, אחמר הררי המליץ לי שכף רגלו של הקונסול הצרפתי לא תדרוך בבית הספר, בבית ספר יהודי זה של טטואן, כדי שלא ימשוך את תשומת ליבם של הספרדים המעניקים קצבה למוסד זה, ואשר התפלאו, כך נדמה, על ביקורה בלתי רצוי של נציג צרפת. אין זה מונע ממר הררי לערוך ביקורים דחופים, אך באופן דיסקרטי בקונסוליה הצרפתית. הוא מבקר בספרייה, משתתף בכל קבלות הבינים הרשמיות, והוא ידיד נאמן שאפשר לסבוך עליו. המפקח של האליאנס בטנג'יר בא לטטואן פעם או פעמיים בשנה ועורך ביקור ידידות בקונסוליה. גם הוא מתלונן על המשאבים הדלים המרכיבים את תקציב בתי הספר ועל אופיים הראי לגבי העתיד. אם כך, ההיספניזציה של בית הספר היהודי בטטואן וכמור בטנג'יר, לראצ'ה ולכסאל כביר הושלמה הודות לתקציבים הנדיבים שהזרימו להם הרשויות הצרפתים, הספרדיות. היא הושלמה עד כדי כך שמנהל בית הספר ביקש מקונסול צרפת שהיה מאז 1912 הפטרון של בית הספר שלא יבוא לביקור בבית הספר, שמה הדבר ייוודע לרשות בעיר ויענישו את בית הספר ומנהלו על שנתן דריסת רגל לנציג צרפת בטטואן. איסור זה בא אחרי שצרפת השתחררה והמלחמה עמדה להסתיים עם תבוסת גרמניה ועימה ספרד, שנחלה גם מתבוסה בגלל הניטרליות שלה שהתמידה בעדתה לגרמניה עד הסוף המר. תודה רבה.